רוצים, אחרי זה אנחנו עוברים מדבר לדבר, אבל הכל באותו עניין. אין דרך טובה יותר לציין את החג מאשר עם פירות יבשים, שכבר מזמן הפכו לחלק מהמסורת, מההצלחת המטבח הישראלי, אבל הם כבר לא רק של חג, הם חוזרים בגדול גם כבחירה יומיומית, צבעונית ומפתיעה. איתנו אפרת רוזנברג, יועצת תזונה מטעם רשת החמניה. מה שלומך? נעים מאוד, מה שלומך? איזה כיף להיות פה, להתארח פה ולהביא את הפירות היבשים. אנשים חושבים שפירות יבשים זה רק בט"ו בשבט, ולא יודעים שזה בעצם כל השנה. בדיוק, ולשם כאן התכנסנו כדי להסביר שפירות יבשים אנחנו יכולים לגמרי לאכול כל השנה, גם כמנות ביניים וגם כחלק מארוחות בתבשילים, אבל היום לערב... מה, זה מיתוס כזה שכאילו יבשים זה ט"ו בשבט וזהו? וזהו, נכון, זה היה מיתוס, אתה יודע, כי זה סוג של הרגל, שבעצם פירות יבשים יכלנו ליהנות מהפרי היבש, שזה לא בעונה, בחורף. כמו למשל ליצ'י, הבאתי לכם פה ליצ'י שאתה חייב לטעום, יש פה פירות יבשים, הכל כשר בד"ץ גם, פירות יבשים יבוא מיוחד רק של החמניה. זה לא יפה בעיניים, כאילו יש בזה משהו צבעוני. קודם כל הפירות שלנו זה הממתקים של הטבע, וזה באמת צבעוני, וחלק נשמרו בצבע הטבעי שלהם, ללא תוספות, שום דבר, שזה יכול לגרות גם את העין של הילד, שהוא גם יכול לאכול וליהנות, אבל אני רוצה שבאמת תטעם את הדבר הזה. מה זה, מה יש פה? את הליצ'י. ליצ'י. כן. זה? זה ליצ'י, כן, קצת מתקתק, והערך התזונתי שלו נשמר. ליצ'י זה האדמה. ברוך אתה, אדוני, יכול לבורא פרי אדמה. נכון, הוא טעים. אבל אתה יודע שהערך התזונתי שלי מאוד טוב, זה גם נוגד חמצון, גם נוגד דלקת וגם מחזק את מערכת החיסון. זאת אומרת, ילדים יכולים גם לאכול את זה. ואם אנחנו כבר במגש הזה, זה ג'ינג'ר. אתה אוהב ג'ינג'ר? כן, זה זנגוויל. נכון, אבל זה עם קצת תוספת של קינמון וסוכר, כדי לאזן את הטעם ככה החריף שלו. אוי, זה טוב. נכון, זה טוב. אין, זה רק ברשת החמניה אפשר למצוא את הדברים האלה, ואני חושבת שבחג שלנו שווה לאזן, גם עם מאפים, אבל גם עם פירות יבשים. איך זה נכון לשלב את הפירות יבשים ביום-יום שלנו? בואו נעזוב לרגע את החג, ונבין שהדבר הזה הוא בריא וטוב לכל ימות השנה. בדיוק. אז קודם כל אני תמיד ממליצה, גם כיועצת תזונה וגם כמאמנת כושר, לשלב את זה לפני אימונים, לתת אנרגיה זמינה, אבל ביחד עם שומן, שזה אגוז, שקד, פקן, ואז בעצם זה מאזן לי את רמות הסוכר ולא מקפיץ לי את הסוכר לשמיים, אבל מעבר לזה גם אפשר לשלב את זה בתבשילים. אפשר נגיד להכין אורז עם פירות יבשים, אפשר בשר בתנור ככה שזה ימתיק, אז יש המון דרכים באמת לשלב את זה, כמעט בכל ארוחה, גם עם יוגורט וגרנולה ופירות יבשים. אחרי כל פרי יבש יש סיפור מאחוריו, נכון? בגדול כן, במיוחד רשת החמניה שאנחנו דאגנו להביא גם פירות שאין בכל מקום. למשל הפתאיה דרקון, זה פשוט פתאיה אמיתית. אין, אתה לא תמצא את זה בכל מקום. דרך אגב, כל זה גלגל טבעי, 100% פרי יבש. זה פתאי דרגון, רבותיי. תראו איזה יופי, רשת החמניה שמביאה לנו צבעים לעיניים, לגרות את הלקוח. אני על הזנגוויל הזה, אני לא מפסיק לאכול. נכון? מטורף. תיתן גם לילדים, זה בריא. למה הם אפילו כך מבוקשים, הפירות היבשים? מה קרה בתקופה האחרונה? אז קודם כל, באמת, אנחנו חושפים את זה בצורה שהיא מאוד מגרה לעין ונורא מעניינת, גם צורת ההגשה וגם הפרי עצמו עם הצבע. ויש לנו פירות יבשים עם טבלון מיוחד שלנו. למשל, בלימון הכבוש הזה, הלימון היבש הזה יותר נכון, יש בזה צ'ילי חריף קצת. וואו, שימו לב. שזה פקני, זה קצת חריף, צריך פס מים פה. וואו, אני לא יודע אם אני יכול לאכול, אני לא יודע, אני לא טוב, תשמור את זה לאחר כך, אבל המנגו עם הצ'ילי גם יכול להיות מגניב. שמי, זה כל כך צבעוני ויפה, שאתה לא רוצה ממש לאכול את זה, כמו שזה טוב לעין. זה לא פירות יבשים, זה נראה משהו אחר לגמרי, זה מדהים. זה מדהים לגמרי, נכון, חלקם טבעיים 100%, ולחלק מהם מוסיפו קצת, אתה יודע, צבע וסוכר, אבל לא לכולם, ולכן חלק מהפירות היבשים אנחנו ממש נשלב ביום-יום, וחלק נשמור לחגים. נגיד להורים, שיש הרבה ההורים שמחפשים לילדים שלהם אלטרנטיבה לממתקים. הרי ממתקים זה לא בריא, אין לזה צבעי מאכל וכו', אף אחד לא צריך להתווכח על זה. האם זה האלטרנטיבה האמיתית לילדים במקום ממתקים? אז אני חושבת חד משמעית שכן. בגלל, גם אם הוסיפו לזה סוכר, עדיין הערך התזונתי שלו נשמר. ודאי. בדיוק, אז לכן חד משמעית זה אלטרנטיבה, ואני בתור אימא ל4 בנות, חושפת אותם אחרי ארוחת שישי, עונג שבת, לתת גם פירות יבשים ואגוזים ושקדים טבעיים. לאו דווקא חייב להוסיף את הצבעים שמוסיפים לתוך הפירות היבשים. אבל זה מושך את העין, זה יפה. זה מושך את העין, אבל גם זה מושך את העין, וגם זה מושך את העין. נכון. ועדיין
אני ממליצה לשלב פירות יבשים במקום ממתק אחר. בואו בסיכום ככה, מה מייחד את הפירות היבשים שלכם? למה יש דברים שאפשר למצוא רק אצלכם ולא בשום מקום אחר? נכון, אז רשת החמניה זו רשת שתמיד דואגת לחדש ולהביא ולעניין. אז קודם כל יש פירות יבשים שרק אצלנו אתם תמצאו, כמו המנגו הזה עם הטבלון המיוחד שלנו, כמו שדיברנו על הדרקון, ויש לנו את הבננה היבשה הזאת, ויש לנו גם צ'יפס בננה, ויש לנו צ'יפס קוקוס, זאת אומרת שזה פירות יבשים שרק אצל החמניה אפשר למצוא. החמניה, והיא נמצאת איפה? ב-70 סניפים בכל הארץ. 70 סניפים של החמניה? כן. אז איך אני כותב החמניה בגוגל ואני מגיע? אתה כותב החמניה בגוגל ואתה מגיע, ואתה יכול לרשום גם באינסטגרם ובפייסבוק ובכל רשת. החמניה, ובכל מקום, בכל עיר יש את הסניף שלה. בדיוק. וקונים פירות יבשים, לא רק היום, ערב ט"ו בשבט, כל השנה. כן. החמניה. לגמרי. אפרת רוזנברג, יועצת תזונה מטעם החמניה, תשמעי, עכשיו יש את החיים של עד החמניה ומהחמניה. בדיוק. תודה רבה לך, בכל הכבוד.